עכשיו נשמעו ההלכה למעשה, מה שנקרא, כן? הלוך למעשה. רק הערה קטנה, הוא דיבר בקשר לפרנסה, שאנחנו מפללים, מבקשים, נשבור ביעזום, עד שיהיה פרנסה, אחד יהודי בא לרבי סאטמר הראשון. אתם יודעים, זה שהיה, זה שהקים את חסידות סאטמר, היה יהודי מאוד צדיק, מאוד חשוב, היה אנטי-ציוני, אבל במהות שלו היה בעל צדקה, בעל חסד מאוד מאוד גדול. הוא אמר לו שהוא למד את השלה הקדוש, שסגולה לפרנסה, ללמוד את זה כמה פעמים, ועשה סגולות, ועשה דברים כאלה, והוא מקווה שיצליח מהסגולות האלה. הוא אומר, תשמע, יש לי עוד סגולה טובה, מאוד מצוינת בשבילך, וזה 100% עזור לך לפרנסה. הוא אומר לו, מה, תקום כל בוקר בשעה 8 לעבודה, זה גם סגולה לפרנסה. אחרי זה תבוא, תלמד, זה גם סגולה טובה לפרנסה. אי אפשר רק בסגולות ורק בדברים כאלה, צריך גם כמובן להתפלל, להשתדל, ובוודאי שיהודי צריך לעשות לפרנסתו, כן, צריך לעשות מה שצריך לעשות. תודה ורבותיי. א', אני שמח להיות פה פעם ראשונה, זה המקום מכל הדרום שאני פעם ראשונה שומע. ואני נמצא בהרבה מקומות, אבל פעם ראשונה שאני נמצא בברכיה. תמיד נעים להכיר עוד שטח בארץ ישראל, ברוך השם. אני רואה שיש פה פעם אי אפשר היה להעמיק, אני זוכר שהיינו בתור צעירים, היינו בפעילים. אתם יודעים מה זה פעילים? היה לב לאחים, כן? אז מהישיבה היינו יוצאים קצת להגן, בחורים שיכולו לי מטיפטות וכו' וכדומה. חבריי ורבותיי, זה הסגולה, זה הסגולה שלנו. רק זה הסגולה שלנו. לא הייתה הצלחה כזאת. מה? בכל אחר לא הייתה הצלחה כזאת. לא יודע, לא זוכר, כן, מדבר לפני הרבה שנים, אבל ברוך השם. אתם יודעים, אנחנו מדברים על כשרות. היום זה נושא שכל העולם מדבר על זה. זה נושא שמדברים על זה מדן ועד אילת, ומכאן ועד דרום אמריקה, וצפון אמריקה, וכל המקומות אפשריים שדיברנו. זה נושא שהרדיו דורש, הרדיו החרדי כמו בן דורש, אנחנו נדבר כל פעם, פעם בשבוע, נענה לשאלות של מאזינים בכל הנושא של כשרויות וכדומה. אנחנו עוסקים בזה כבר קרוב ל-40 שנה, אם לא יותר. השתנו הדברים. אבל מה לא השתנה? שאף פעם הציבור לא ידע מה זה כשרות, הציבור שמח. היום גם הציבור לא יודע. עולם הכשרות זה עולם הנסתר, עולם הקבלה. אם רבי שמעון בר יוחאי היה חי היום, היה כותב עוד חלק, תודה רבה. היה כותב עוד חלק בזוהר, עולם הכשרות. אף אחד לא יודע. מה אפשר? אתם יודעים, כשאנחנו מחפשים אוהל, יגידו לנו, תיקח את ה... את התלמיד חכם הזה, הוא מועד, כל הכבוד של תלמיד חכם, אבל אני רוצה לדעת איפה הוא עשה בריתות. לא יקום בוקר אחד יחליט שהוא מועד, כי הוא יודע שיש סעיפים בהלכה של ברית מילה, כן? איפה הוא מעל, איפה הוא עשה, איפה הוא חתך, איפה הוא שירו לי. לא, לא, תיקח אותו, תלמיד חכם. לא שם את התינוק, את הבן, את הנכד, לא שם אותו בידי עדיין של אנשים שלא יודעים מה זה ברית מילה. אותו דבר, אני מחפש סופר שכתוב לי ספר תורה, שכתוב לי תפילין, שכתוב לי זוזות. תגידו לו, תיקח הוא תלמיד חכם, עם כל הכבוד של תלמיד חכם, שיראה לי כתב, שיראה לי דוגמה של תפילין, של תודה, שכתב בספר תורה, אז אני אוכל כן לעשות מה שרוצה לעשות. להבדיל, להבדיל, אומרים לכם, תשמעו, קרה לכם פיצוץ בבית במטבח, המים נוזלים, תיקח את ההוא, גמר את הטכניון. כל הכבוד שגמר את הטכניון, איפה הוא תיקן? לא סומך, אני רוצה לדעת, אני רוצה לראות, אני רוצה להאמין. מגיע לכשרות, סליחה שאני אומר את זה, בוא הנה, אפשר לסמוך. אמרתי, למה אפשר לסמוך? הוא תמיד חכם. אמרתי, מוריי ורבותיי, מצטער מאוד. לא עוזר כלום. כלום זה לא עוזר. כשרות זה מקצוע, ואני גם אוהב, יותר קשה מברית ממילה, יותר קשה מספרות, בוודאי ובוודאי יותר קשה מכל התיקונים של האמבטיה שיש לי, ושיש לי פריצת מים במטבח. יותר קשה מהכל. ועד כדי כך, שהציבור טועה לחלוטין. טועה ובגדול. הציבור אומר, זה עד כדי כך מגיע שיש שטיפת מוח. עושים לכם שטיפת מוח. אתם יודעים מה זה שטיפת מוח?
רק. עד שמתקשר לדבר אחד, מתקשרים כל הזמן, מאות טלפונים ביום. הרב, אני נמצאת במקום הזה והזה והזה, זה בשום ישראל? אני אומר לה, כן, גם בשבת. תודה רבה לך, תודה רבה לך. הכניסו לה שצריך בישול ישראל, וצודקים, צריך בישול ישראל, כן? אבל על מה צריך בישול ישראל? איך בישול ישראל? אז היא שמעה בשיעור, היא שמעה בעלה בביתה, הוא שמע במנחה לערבית, הוא שמע שמישהו אמר שבלי בישול ישראל הכל תלך. יכול להיות שאלה של אדם שרוצה בשר חדק. קרה מקרה שאדם, באמת תמימות, זה הרי עם אנשים גם צעירים שרק עכשיו לומדים, שרוצה, אמרו לו שהנקניק הזה והזה, בצ'יסבורגר זה חדק. אתם יודעים מה זה צ'יסבורגר? באנגלית. מה זה? בינה ובשר. בינה, בורגר זה בזר. אז אמרו לו שהנקניק בצ'יסבורגר הזה זה חדק. יכול לאכול או לא יכול לאכול? חדק. היום, עם הפרק שאני הולך, היום כשרות זה עולם המסחר. מצטער מאוד לומר, כשרות זה עולם המסחר. מה זאת אומרת? פעם העיירה הייתה מתפרנסת ממס שחיטה. לא היה כשרויות כמו היום, כן? הילדה, הילד היו הולכים לחלבן, הגוי, הערבי או מה שהיה שם, רואים שמפולבים, שיהיה חלב ישראל, ומהביתה הייתה מה שצריך להבין, נדבר מימים קודמות. העבר היחיד שהיה משלמים על זה, והרבה, זה היה מס שחיטה. הקהילה היה לה שוחט, היו בהימות, והקהילה, חברי הקהילה היו משלמים את המס שחיטה, ואם זה היו, הקהילה הייתה מתפרנסת, נותנים את המשכורת לרב, נותנים את המשכורת לשוחט, נותנים את המשכורת לגביים, משפצים את הכנסת, לא היה הרבה כסף לאנשים, ברוך השם, וגם לא היינו נלחמים על פתיחת הארון ב-$100,000. היו, בואו, זה, וזה השחיטה, ועוד זה היה העניין של, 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 של המס שחיטה. היום, לוקחים לנו כסף, צערי הרב, גזל, שוד, מה שהולך היום. שוד מה שהולך היום. ועל מה? על סתם. על סתם. אני לא יודע, אני לא יודע, אין לשם את השוט. מה בסוף? אבל מה עושים עם הכל עוד? אמרתי, לא טוב. חכה. לא גמרנו. אין לגמור. לא אמרתי שלא טוב, ברוך השם, כולם אוכלים קשה. הלכתי לנחם חבר, קוראים לו הרב אלנקלי, ראש כהילה, חברים ותיקים, אז הם ביחד בישיבה, עכשיו חברים משפחות. דרך שהציבור רואה אותי, ישר מתחילים לשאול שאלות על כשרות. אומרים לי, הרב, שמענו על השחיטה הזו והזו והזו, שזה לא בדיוק כמו שאומרים עליה, וככה וככה וככה. אני לא אזכיר פה שמות, אני ממש מצטער, כן, שכל אחד יבין מה שהוא רוצה להבין, ואף אחד שלא ידע מה שצריך לדעת, בסוף נדבר על זה. והלכתי איך אומרים, שמענו שאין רבנים מטעם השחיטה שם, והכל נעשה בצורה לא הכי ראויה, ולא זה וזה וזה וזה, אמרו לי כמובן את השם. אמרתי להם, יש אמת בדברים האלה, יש הרבה אמת בדברים האלה. אומר לי אחד האורחים, אבל אצל השחיטה השנייה, זה שם הכל מצוין שבמצוין. שם הוא מקביל, והוא יודע, וזה. בדיוק באותו רגע נכנס החתן של האבל, שהוא שוחט במקצועו בחוץ לארץ. והוא שומע את המשפט האחרון. שותה ככה כמה דקות כדי להגיע את הרוחות, ואז הוא אומר, עכשיו אני חוזר משחיטת כבשים. בארץ האש. אתם יודעים מה זה ארץ האש? מי שיודע מה זה? אה?
לא, לא צ'ילה, זה בדרום ארגנטינה שם, זה 4-5 שעות נסיעה מבואנוס איירס לארץ האש, לא זוכר את השם בספרדית, שם יש שחיטה של כבשים. הוא אומר, הלכנו לשחוט בשביל השחיטה על הכשרות הזאת והזאת. באנו לשם, שבוע ראשון, מחפשים את הרב שאמור לפקח עלינו, אין אף אחד. שבוע שני, אין אף אחד. היום, זה לא בעיה, נודע בארץ, כשכבר שואלים השוחטים איפה פה הפיקוח, שהציבור מאמין. ונחת עלינו מפקח. אמרת, נכון, זה הבן שלו? אז הוא עושה לי ככה עם האצבע, כן, נכון. שוב פעם, בלי להזכיר שמות. מה קורה? אומרים, אל תאכלו את השחיטה הזו והזו, זה לא חלב. ישבתי פעם עם הרב משש בירושלים, הרב שלום משש. שמעתם עליו? לא שמעתם? זה אחד היהודים הצדיקים, הצדיקים האמיתיים שהכרתי בחיים, שביקרתי הרבה רבנים. אחד היהודים הצדיקים האמיתיים, האמיתיים שהכרתי, הוא נפטר בגיל 95-94, אני יודע משהו כזה, בלי מה יאמרו ובלי אני לא יכול, את מה שישר ואמת, ואמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ברור וחביב ונחמד ונעים. כל המעלות שרק יש לבן אדם, זה היה הרב משש, הרב שלום משש, עד כדי כך שאמרו לו, היה גם הרב אשכנזי, הרב ג'ולטי, ואחרי זה הרב קוליס, אמרו לו, באו אל הרב משש, אמרו לו, למה כבודו נותן לרב אשכנזי לנהל את העניינים? אמר להם, איך קוראים לי? אמרו לרב משש, איך השם הפרטי שלי? הוא שלום, אני שלום, וכי אדבר עם על המלחמה, אז בוא, תראו. אני לא עושה דברים האלה. הלכתי פעם להגיד מזל טוב, סיפור מאוד ישן, להגיד מזל טוב לאחד המשגיחים, שעשה בר מצווה באחד העולמות, וכמעט לא היה עולמות חלק, עולמות מהדרין, נקרא לזה, לצורך העניין, עולמות מהדרין בירושלים. הוא ישב על הכסף שלו, ראה אותי מרחוק נכנס, ואומר לי, בוא רב שמואל. היה מסכן, ישב לבד, לידו. בא אליו המשגיח, אומר לו, הרב, מה ניתן לרב? דג, בורקס. אומר, למה? מסתכל עליו ככה, אומר, למה אין בשר? הוא אומר לו, רם, לא חלק פה בזה. עוד פעם מסתכל עליו, הוא אומר, תגיד לי, מה בשיחה אכל במרוקו? רץ מיד, להביא לו בשר. אמרת לו, רם, אם כולם יראו שהרב אוכל לא מעד, אז לא יצטרכו מעד עם ירושלים. הוא אומר, נכון, נכון, איך תגיד, תאים לי משהו אחר. ושאלתי אותו, מה הרב מתכוון, מה בשיחה אכל במרוקו? במרוקו לא אכלו חלק. במרוקו לא היה מושג חלק, היה כשר והיה לא כשר. לא היה מושג חלק במרוקו. אמרו שכבר היום אכשרי דורי, מה שנקרא דור הוכשר, שאפשר כבר לאכול חלק, אבל במרוקו לא היה חלק. הוא נזהר מאוד בשול ישראל, שרצה שיהיה בשול ישראל לדעת מרן הבן יוסף, אבל בחלק הוא לא נזהר. אבל מה? זה היה פעם. פעם היה באמת שכנראה לא היה ברירה. אם היה חלק, להוציא חלק, כמו שהבית יוסף כותב, אף אחד לא עושה היום. שימו אותו מה שאני אומר לכם, להוציא חלק, כמו שכתוב בשולחן ערוך, אין דבר כזה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. היחיד שניסה להוציא בשר חלק, כמו שכתוב בזה, זה היה רב דנטו זצ"ל, שנפטר לפני חצי שנה, כן, מבני ברק, שהוא היחיד, שהלך בכיוון הזה, והיה מביא איתו, אם כולם נוסעים לחודש ימים, מביאים איתם, תלוי, יש... אתם תמיד, 70-80 טון בחודש, יש כאלה מביאים 100, יש כאלה מביאים 150 טון, 180 טון, חלק, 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 הכל חלק. סוג ככה, איזה חלק, ממש נעים. אבל הרב לנדא היה מביא 5%, 10%. חלק, כמו שכתוב בית יוסף, הוא היה מביא, עכשיו אף אחד לא מביא חלק בית יוסף. אני אומר את זה בפריסה לפני 100,000 אנשים, זה ברדיו. אין דבר כזה היום, אין לפי החג. אז אגיד לכם רירים, אגיד לכם כאלה אחריה, אגיד כל הדברים האלה. רק שכחו דבר אחד, מוריי ורבותיי. איפה כתוב חלק? איפה זה כתוב? עשרת הדיברות? בהלכות. איפה? בהלכה. זה דרבנן או דאורייתא? בהלכה. דרבנן, שולחן ערוך. דרבנן. יש מחלוקת בטלפון. חכה.
מחלוקת עם זכר וקריבה, אז כולם צריכים ללכת עכשיו למיק ולהתאר של 40 שעה, 40, 4,000 שעה, כן? כי עד לפני כמה זמן בכלל לא היה מושג חלה. עד לפני 30 שנה, 40 שנה, גם לא עבדו עליך עם חלה, כן? היה רק שיטה רגילה בארץ, שיטה רגילה, רגילה, רגילה. עד שבא, בהתחלה היה למשל שכן, אבל עובדיה את הצד, עם הילד, פריאו, לא, לא היה. כולם עבדו את הבשר ששחטו פה, להגיד, ולא היה בשר מחוץ לארץ, איפה שחטו? בארץ, לא היה בשר מחוץ לארץ. כמו שמעתי את זה שיעור מדר, אז הוא אמר שבחוץ לארץ, בטוניס כן אכלו כשר, בג'רבה היו כמו בקרה. החתן של המצליח מזון. הוא היה בג'רבה? אשתו היא הבת של המצליח. הוא היה במרוקו? הוא היה בטוניס, זה הוא יודע. יכול להיות. אני יכול להגיד אבא שלי. אני יכול להגיד אבא שלי, שהוא אמר לי שהם יכולים שם רק בשר חלב. איפה? בג'רבה. אין כזה מושג לחלק. ואצלנו בארץ הזיעו אותנו שמשהו בחלק זה לא קשה. אני יכול להיכנס אתכם עכשיו... אתם מושגים כאן תערבים, אבל... אני יכול להיכנס למה שאתה תשמע, תשמע טוב. אני יכול להיכנס אתכם, זאת אומרת, אם לא היה חלק, היה הולך לגוי, נכון? לא, אני אומר כל ספק, כל ספק, היה הולך לגוי. היה הולך לגוי. כל ספק. אז כמו שאני אומר לו, צריך חלק שולחן ארוך, אם אתה עכשיו הולך ושוחט באימה. היום שוחטים מחוץ לארץ, ביום 500 בהמות. רק סימום לא יוצא כמו שצריך, הגוי לוקח וגם הוא מתעצבן. למה? כי על הקשר חלק הוא מקבל יותר כסף מאשר על הטריפה, כן? אבל הוא מתעצבן, אבל אין לו ברירה. מחוץ לארץ, כמה בהמות היו שוחטים? 10 בהמות בשבוע? כמה היה צריך? אני לא יודע להגיד לך. אז אני יודע כמה צריך היום, 10 בהמות, 15 בהמות. שוחטים 10-15, יוצא 5 חלק. עכשיו, שעומד הקצב ליד השוחט, והשוחט יש לו שאלה, כבר לא יודע מה לעשות. פה קורא לרב, נכון? אומרים, הרב יושב כל הלילה, פותח ספרים, בסוף בבוקר בא ואומר, כשר. אוכלים. חלק או משהו כזה. אוכלים כולם. בטח שאוכלים כולם, הרב פסק כשר, כשר אוכלים. כי אם לא, הקצב פשוט הרגל. קצב קנה בהמה. קנה בהמה. אז מה אתה רוצה להגיד לי פה ש... אכלו כשר, אכלו כשר. לא, אכלו, בוא, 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 אכלו כשר. היו... אכלו כשר. כשר, היה משמעות שלו חלק. זה היה כשר. לא היה חלק, אז לא אוכלים. מה זה חלק? הוא אומר לך חלק, אבל לא בכסף. מה זה חלק? שאין שרפה. שאין שרפה. אתה למדת? כן. לא, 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 לא שמעת ברדיו. למדתי, למדתי. לא... יפה, חלק. רצפה, למה אתה חלק רצפה? מכניס את הבן על גופת הרבה. לא, לא, מה שמכניס זה בודק פנים. ויש בודק חוץ. אחרי שהבודק פנים בדק, וראה מה שראה, שולח את זה לבודק חוץ, חוץ אחרות, אם זה מוציא רגיל ככה, מוציא רגיל ככה. אז אם פה בארץ הוא שוחט בהמה אחת, והוא באמת בודק לאט לאט, מגיע לו 100 בהמות לשעה. 100 בהמות לשעה. זה מה זה 100 בהמות לשעה? זה הרבה או קצת? הרבה, נכון? הוא לוקח את הריאה הזו הגדולה, כן, ריאה גדולה, לא ריאה של דג, של תרנגולת, ריאה כזו גדולה, הוא צריך להספיק, בינתיים ממשיכים לרדת ריאות מלמעלה, מהבודק פנים, הוא צריך להספיק לבדוק אותם כמו שצריך, נכון? אז הוא כתב לו חלק, חבל, הייתי מראה לכם סרטים, הייתי יודע שזה בזה, אני מדבר על שחיטה, הייתי מראה לכם סרטים. הוא מסובב ככה, מסובב ככה, אז היה משגיח, היה את זה לפני כמה חודשים, משגיח של אחד המוסדות פה בארץ, והם נוסעים מפעם לפעם, לחודש ימים, חודשיים, להשגיח שם על שחיטה. הוא נסע לספרד. שחיטה של כבשים שכולכם אוכלים. משגיח ספרדי, לא אשכנזי, לא הונגרי, לא פולני, לא שום דבר. הוא בא אליו ואומר לי, הרב, אני רוצה להתוודות. באתי לשחיטה, 280 ראש כבש לשעה. 280 ראש כבש לשעה. אז משגיח אחד. היא בודק חוץ אחד. אני אומר לה, וכמה יוצא? 70% חלק. אני אומר לראש צוות, למה לא 100%? אומר לו, אל תגזים. אל תגזים. ואני עומד ככה, הוא אומר, הוא עומד, הוא מסתכל, וזה תארו לכם, 5, 6 שעות, 7, 8 שעות ביום לעבוד, מסתכל כל הזמן, לטוב, 280 ראש לשעה, זה. אומר לאו, לבודק חוץ, הוא אומר, שמע, ברדך לך, ברח לך כבש. מה ברוש ברח כבש? הרי ברות כבש. הכבש,
בדרך כלל מי שמקפיד עושה מספרים, כן? מספר ריאה, מספר זה, אבל פה אין זמן, אתם 280, אז מה שעומד מול הכבש, הריאה שעומד מול הכבש, אם יוצא חלק או כשר, אז מסמנים את הכבש הזה בתור חלק או בתור כשר או בתור טרף. אומר לו, שמע, בדקת, ברחת לך כבש, לא הספקת. רואי, עכשיו, אם רוצים לעצור, צריך לעצור את הליים, לתת לחיצה על כפתור, ב-280 ראש כבש צריך לעצר, הוא באמצע עבודה, הוא כבר שם שבועיים, והראש שלו לא נמצא בשום מקום, הוא עצבני, עובד קשה, אתם יודעים שעובדים קשה, מה עושה עושה בטל ברוב? מה זה בטל ברוב? אני רוצה לאכול כבש קשה. אני עד ביטולים, אני יכול לעשות לבד. אני כל פעם עושה ביטולים, מה אני אעשה? אין מה לעשות. כי אם עכשיו לפסול את הכבש הזה, צריך לפסול... שמונה. עד שהוא שמע שאחד השוחטים בא לראש צוות ואומר לו מילה לא יפה בקשר לשחיטה, הראש צוות מאיים עליו, שאם נדבר עוד מילה אחת, אני אזרוק אותך מהשחיטה. זה אומר, באותו רגע נשברתי, והלכתי לראש השחיטה הזו שהגעתי לארץ, סיפרתי לו מה שסיפרתי. הוא אמר לו, הוא, מה אני אעשה? איבדתי שליטה. אוקיי, אין בעיה. מותר. אבל מה הבעיה? שאני נכנס לפני שנתיים, קיץ, איזה בית מלון שקיבל הכשר לקיץ מיוחד, והגיע איזה אדם, וראה שהבשר לא מה שהוא חשב, לא הבטיחו לו, רק הוא חשב שבו יהיה בשר מה שהוא חשב, כן? ואני שומע פתאום מכות, מצעקות, ורעש, ובלגן, ואפים צלחות, ובלגן, כאילו מי יודע מה קרה פה, הוא בא, הוא ראה שהבשר, סוג בשר אחרי חלק, לא מה שהוא חשב, הוא חשב ספרדי, הוא קיבל אשכנזי, לא משנה מה, הוא להפך, ונהיה בלגן. אי אפשר היה לעצור אותו, אבל הוא ראה את ההוראה שאני ניגש, אמרתי בו, בוא שאני אבוא בו ובחל. אמרתי לו, מרן הבית יוסף מתבייש באנשים כמוך, כן? שהופכים את החלק ולא חלק למלחמות דום ועמורה. אמרתי, איפה, מה אתה עושה פה? מה אתה משתולב? מה? אל תאכל. תלך לסוכן, תגיד, תביא את הקטב של הבשר. אני לא רוצה לאכול. תאכל את האור, תאכל את... אני לא יודע מה שיש פה לאכול. מה אתה משתולב, ריבונו של עולם? איך אתה לא מתבייש? איך אתה עושה חילול השם כזה בגלל שאתה חשבת ככה ונתנו לך ככה? הוא לא אשם. הכניסו לו לראש, אם הוא לא יאכל את הבשר הזה והזה והזה, ואללה איזה גיהנום הוא יקבל. מי הבטיח לו את זה? אחד שחזר מגיהנום כנראה. אז מה, מה, מה? אבל הוא לא אשם. הכניסו לו את זה לראש. אז אני רוצה לומר לכם בקשר לדברים האלה. היום להיות בעולם המסחר. העניין הזה שכל המסחר בכשרות, כל המסחר, זה עולם המסחר, אז כולם רוצים למכור. כולם רוצים למכור. כל הבדצים. אתם יודעים כמה בדצים יש בחוץ לארץ? שתיים. כמה? שתיים. בחוץ לארץ, בחוץ. האויו. בחוץ לארץ, בחוץ לארץ, לפני שנה היה 1,000. היום יש 1,100. 1,100 גופי כשרות שנותנים כשרות. שצריך להתפרנס. אדם בא, הלך לכולל, למד, למד, למד את ההוראה, למד, מה עושה, אומר לאשתו, אף אחד לא בא לשאול אותי שאלות, מה... בוא נעשה כשרות, כמה שנמכור נמכור, נעשה כשרות. ניתן כשרות, נרוויח 1,000 שקל בחוץ מפה, ונשכח חמישה, ולאט לאט אנחנו נתפרנס. יש טובים ויש פחות טובים. פה בארץ פה גם כן יש עשרות. עשרות פה בארץ. אני לא מכיר את כולם, אבל יש עשרות. כולם רוצים להתפרנס. אז פעם הציבור הספרדי לא היה גדול. 30-40 שנה, הציבור הספרדי לא דרש הרבה כשרויות כמו היום. כן? ברוך השם, הציבור הספרדי לאט הדובר, שרוצה כשרות, חרדי, עובר את האשכנזים כבר, והם רוצים כשרות טובה, אז כולם רוצים למכור. למה שבדת אשכנזי לא ימכור גם, למה שהסוכן שמייצר משהו לא ימכור גם כן לספרדי שהוא רוצה לאכול בשר, בשר או בפלה או כל מה שאחר כמו שצריך? אז זה נהפך לעולם המסחר. וכשזה נהפך לעולם המסחר, אז זה מחלוקת כמו בין קוקה קולה לפפסי קולה, כמו בין פולקסווגן לפז'ו, וכמו בין, אני לא יודע, בין כל דבר לדבר. אותו דבר יש המחלוקות האלה בין הבדתים למיניהם, סליחה שאני אומר את זה בצורה קצת לא טוב שאתם שומעים, אבל לומר לכם את המצב, שאל תחשבו לרגע שהכל הוא... הכל הוא חלל.
חלק מאוד, מתחלק. תסתכלו, יש לי פה, אתם שמעתם את רפאל? במקרה, במקרה אני מצאתי את זה, אני אתקרא את זה משה אחר, אבל במקרה מצאתי, אמר לי במקרה. כמו שאומרים, אתם יודעים, בהם אורחים בתי מלון, גם בפסח וגם בקיץ וגם בחורף, כל מיני דברים, אנחנו רוצים ככה, רוצים ככה, רוצים ככה. על רפאל עשור שמעתם? הרב עשור? מה הוא היה? שוחד של הבבא סאלי. עכשיו, איפה אני יודע שהוא... אני נמצא אצל רבי דוד הרבה. נמצא פעם בחודש, נמצא, אני מאוד מקורב. אני משפחה. לפני כמה... רבי דוד, לא? קיצור, אני נכנס אליו לפני כמה שנים זה היה. חום אימים היה בקיץ. עוד שהוא קיבל בחדר, היום כבר לא מקבל בחדר, הוא מקבל בעמידה כזה, הוא עומד ככה, כי הציבור כזה גדול מגיע אליו, שהוא עומד ליד סטנדר כזה, והציבור הולך ומבקש ברכה. אז הוא מקבל בחדר, היה יושב. בלי מאוורר, בלי כלום. אני יושב כבר אחרי 5 דקות, אני מתחיל להזיע, העיניים מתחילות להיות עם דמעות, אתם יודעים, עם זיעה כזו, שזה כבר מתחיל, כבר לא רואה כלום, והוא יושב כבר כמה שעות, כאילו טיפה לא בא לו, טיפה רטיבות לא ראיתי על הפרצוף שלו. אמרתי לו, הרב, אני רוצה חיזוק. עולם הכשרות זה לא מה שהיה הפעם, שבאמת רצות, אני צריך חיזוק על מה שקורה עם עולם הכשרות. ישבנו 20 דקות, מסיבת סיפורים על הבבא סאלי. ביניהם הוא הזכיר את הרב רפאל עשור. כדי שתדעו מי זה הרב רפאל עשור. קיצור היה בשביל הבבא סאלי, והיום הוא שוחד גם כן, פה ושם. יש בדת שנקרא בדת סקילו, סתם לצורך העניין אני אומר. הרב מדן, אתם מכירים? חבר מועצת חכמי התורה, כן? גם כן יהודי ישר, מאוד ישר. כולם משמעים בעצם. שימו לב, לכל מאן דבעי. עכשיו, אם יגידו לכם, יביאו לכם אחד שמקפיד, יביאו לכם בשר של קהילות, יגידו, לא, אני אוכל רק זה וזה, לא אוכל קהילות. למה הקהילות תרעב, ואני מי יודע מה יהיה לי בשמיים. לא אומר אותו. במקרה אני... לא התכוננתי לתת את זה, במקרה אני רואה את זה אצלי. לכל מאן דבעי, אחרי דרישת שלום, מאשר בזאת, כי ביקרתי במשחטות שעל ידי בדץ קהילות, אשר בביקוחו ובאחריותו של הרב זה וזה. בכל פעם אני מתפעל מחדש בסדר העבודה שלהם, כל אנשי הצוות השוחטים, המשגיחים, בודקי הגדים והריאות, בודקים מומחים וראי שמיים רבים כדי ראה וקדש. וגם בדיקת המעיים וכו' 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 וכו'. הוא מכיר את הרב הזה ואת הרב הזה ואת הרב הזה. כבדה מלאה, והוא כותב הרב רפאל עשור. וכותב הרב מעדני, אני מכיר את הרב הגאון הרב עשור, שנים רבות, וראיתי שהשגחתו נפלאה, כי הוא גם בהלכה וגם במעשה, ולפי דעתי אפשר לסמוך על השגחתו והמלצתו, בהחלט, אבל אני אומר, זה מכיר בדעתו. עכשיו במקרה מצאתי את זה וזה וזה, כן? שמישהו פעם מסכן, הולך לאיזה חתונה, רעב, מגיע רעב, אמרו לו שיש פה בשר וכל זה קהילות, ואחד בשקט, קהילות לא תיכנס, כן? ודאי לא בגלל הדברים האלה. רק כשלפעמים באים לאירוע או משהו כזה, ואומרים לו שיש בשר כזה וכזה, והוא נשאר רעב. אפשר לקרוא את הקהילות בבית, גם ספרדים. אם יש לך כמספיק כסף. יותר זול מהארץ, זה לא יותר זול ממחמוד להגלה. יותר זול. יש דברים שיותר זול לפעמים. אה? יש דברים שיותר זול לפעמים. נכון, נכון. זה עוד? עכשיו, אתם באים לסופרמרקט או למקום שמוכרים שוקולדים ודברים כאלה, אתם קונים כל מיני סוכריות, נכון? אתם יודעים? כל מגיע נוסעים. מתקשר יבואן, שווה שם כאב, ויש שם איגוד הרבנים, ויש שם רבי סטיין, ויש שם כל מיני כשרויות כאלה ואחרות, וכו' וכו'. מתקשר יבואן, דברת כשרות פה, בארץ, שנקרא איגוד הרבנים, שהבסיס שלהם זה מנצ'סטר באנגליה, מרב אסטר. והוא רוצה לייבא, יבואן מאוד ידוע, מאוד מפורסם, מייבא הרבה שנים שמייבא עם הבדת הזה סוכריות מסין. יש הרי עשרות סוגי סוכריות, כן? כל אחד רעל יותר, רעל פחות, אבל סוכריה טעימה לילדים, צריך לשדרג אותם. אנחנו בתור ילדים, כמוכם יודעים, אכלנו את הפוח עצם בסוכר למעלה, אתם זוכרים את זה? כן, מה שאכלנו פעם, או מקסימום לדר, זה היינו מקבלים ככה קביות קטנות מאבא ואמא, הוא רוצה לייבא. אומר לו המזכיר, אין בעיה, אתה רוצה לייבא, תתקשר לאיש שלנו עכשיו, שנמצא בספרד, שמייצר משהו, לא יודע מה, ותתאם איתו, עם הסיני, את כל העניין, כמו כל פעם שאתה מייצר. הוא אומר, אין בעיה. הוא מתקשר לספרד, מעלה על הטלפון את הרב שנמצא עכשיו בספרד, ועושה שיחת ועידה עם המנהל הסיני של המפעל שם.
שיחת ועידה. הסיני אומר לו, אני יודע כבר. הוא אומר לו, תשמע, שבת מנקים, שבת של הגוי מנקים את המפעל. מוצאי שבת באים החבר'ה להכשיר, וביום ראשון מתחילים לייצר את הממתקים. הוא אומר, 100%, 100%, 100%. הכשרויות של החומרי גלם צריך להיות א', ב', ג', ד', ה', ו', הוא אומר לו, בסדר, 100%, 100%. שכח היבואן פה בארץ לנתק את השיחת ועידה, אמרו שלום אחד לשני, אבל שכח לנתק את הסיני מהרב שנמצא בספרד. והרב שנמצא בספרד שומע את היבואן פה, אומר לסיני, כמו תמיד, שתי קונטיינרים עם חותמת, באמת עם כשרות, עם השגחה, ואחרי זה עוד שלוש קונטיינרים, עם חותמת, כי אף אחד עם חותמת, וזה וזה, אבל בלי משגיח. למה? משגיח עולה לו כל יום כסף. גם ישר. החומרים הלא כשרים הרבה יותר טעימים מהחומרים הכשרים. הכל יותר זול. אז אני אומר, כמו תמיד, אין בעיה. ההוא הרב הספרדי היה צריך לחזור שבוע אחר כך, חזר מיד לארץ עוד באותו לילה. וקראו מיד היבואן, השמיעו לו את ההקלטה, שהוא אומר לו ככה וככה וככה. יודעים מה הפירוש? לאכול טרף. זה לא סוכריה מהדרין ולא מהדרין, חלב עקום, אבקת חלב עקום, כל הדברים האלה מתירים ועוסרים את הדברים. זה פשט סוכריה טריפה. כל הגומי הזה זה עשוי מג'לטין של חזיר, לא מג'לטין של בהמה. כל מיני דברים שזה ירחם השם. מתברר שהיבואן הזה כבר שנים מרמה את הציבור. עכשיו הציבור, על עיוור, הולך ל... לא יודע, פה יש לכם את הדברים האלה, אבל ודאי הדברים הגדולות, הם נכנסים למקום גדול, מלא אמבטיות, נכון? אמבטיות של סוכריות, מישהו פעם ראה את זה, כן? אמבטיות קטנים כאלה סוכריות, ומעל האמבטיה, יש מלא עשרות סוגים, כמו מפה ועד לפה, יש מלא סוגים ממתקים. הילד רואה את זה, מתעלף. עכשיו יש, כתוב מעל האמבטיה, כתוב את הכשרות. מי כתב את זה? בעל החנות, כנראה, כן? שמיים לא כתבו כלום. כתוב, זה באנשים סומכים, שמים פסקיות, באים הביתה ולא יודעים למה הילד, שהילד טוב, פתאום מתחיל לעשות את בלגן. אכל טרף. יש לו כמשמע הוא אכל טרף. אני מדבר שהבריאות פה הולכת, כן, אבל אכל טרף. אני חוזר ואומר, 80% מהדברים האלה אסור לגעת. 80% מהממתקים שמסתובבים, אם זה לא... גם הכשרות שהיא נחשבת כשרות הכי טובה של מה, של העדה החרדית נניח, כן? כבר היה מטורקיה, לא מסין, כבר היה מטורקיה קונטיינר בדרך עד שמישהו גילה להם שאחד מחומרי הגלם היה ממש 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 לא טוב, אז החזירו, מישהו לקח על עצמו את ההפסדים, החזירו את הקונטיינר בחזרה למפעל. אנשים יוצאים מחוץ לארץ, נכון? הייתם מחוץ לארץ פעם? קפתם גרים בירח? אז למה יש תורות בשדה התעופה? לא משגרת לזה. משגרת לזה גם מהזה. נוסעים היום, אפילו לקפריס. יודע מה אני אגיד. יש כאלה רוצים משרד כבר, אומר למה? תבואו דרך הדיוטי פרי, כן? נגיד הייתי להביא בחבילות של משקאות ושל לא יודע מה שנשים שם, כן? הייתי בחוץ לארץ. נוסעים לחוץ לארץ, הרבה, מה אפשר לעשות? הרבה נוסעים. מוגד צעירים, כזה. מישהו אמר לי אתמול בלילה, הייתי גם כן בגרשה, שהיום הוא קיבל ב-60 שקל כרטיס לנסוע לאוסטריה. כן, הלוך חזור, 120 שקל. אבל ואיסה? 120 שקל. כן, ככה הוא אומר, עושה יותר זול, ניסה מפה לירושלים, כן. בקיצור, לא משנה, אנשים יוצאים לחוץ לארץ, תלמידי חכמים, מה הבעיה בלחם? מה זה? איזה שומן? לחם? לחוץ לארץ, ואיפה קנו לחם? פעם היה לחם שלא עושים יותר היום מוסיפים איזה מיליון לבד. פעם היה, אתה מתכוון, או שמרים לחם ומים וזה וזה, והיה גם לפי בית יוסף וגם לפי הרמה, היה מספיק לזרוק כיסם בתוך הרמה. אומרים משחרים, שמלים, מצומח. היום כמו שאתה מוריד לחם, כל לחם, בחוץ לארץ, והרמים זה משהו אחר, כי הרמים לא משתמשים עם שומן חזיר, אבל גם כי את השמן שלהם, את כל הדברים המסריחים שלהם, אבל חוץ לארץ, לחם, תראה. אנשים לא יודעים. עושים לחוץ לארץ, מה אתה אוכל? מה הבעיה? אני אוכל לחם, אבל מתחיל להסביר, שולחן ערוך אומר ככה, ורק בסרט ימי תשובה, מי שרוצה להקפיד, שאוכל לחם מבת ישראל, וזה וזה וזה. אמרתי, מי שרוצה להקפיד בסרט ימי תשובה, שאוכל רק בת ישראל, זה נכון, אבל כל השנה אל תאכל בת ישראל, אבל תאכל בת חזיר, שלא כמשמעו, כי היום
השומן חזיר בחוץ לארץ יותר זול מהשומן של הדברים האחרים, כן? הרבה יותר זול, יש הרבה חזירים, ולכן מייצרים שם שמן חזיר הרבה יותר זול. מישהו היה בבית מלון, זה משגיח מספר לי, היה באיזה בית מלון בחוץ לארץ, שעושים המון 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 נכשלים, המון נכשלים מרחם השם. הוא מקבל חומץ. כשמשתמש במטבח, הוא מסתכל על מה כתוב בחומץ, 50% חומץ, ו-50% היה איזה מילים שהוא לא יודע, הוא אומר, הוא נכנס לאינטרנט לבדוק מה זה, מה זה המשפט הזה, 50% עשוי מאור של חזיר, כן? 50% מהחומץ, 50% זה חומץ מיוחד, כן? הוא אומר, אם אני לא הייתי קצת בודק, קצת רואה, אז הציבור היה אוכל חזיר. זאת אומרת, הממתקים האלה שאתם רואים, הממתקים האלה שאתם קונים, אם לא תשימו לב מה אתם קונים, א', ממליץ לא לקנות במשקל, יש פה ממשקל קונים? כמו שרע לי שלא בואי משקל. אל תקנה. כמו שרע לי לא? לצערי הרב. אני אשאל שאלה. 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 דתי, דתי, בוא תשמע, זה ניתן לי דרשה בערב ראש השנה, באחד מבתי הסוהר. אמרו לי, למי אתם דרשה? אמרת פה, תיודד את החבר'ה שם. אני בא לשם, נכנס לרחבה, בין ה... יש שם איזו רחבה, בין ה... אתם יודעים שמטיילים ככה, בין בהפסקות שלהם. אני מסתכל, קיבלתי חושר בעיניים. כולם עם פאור. מלא. הם לא באו להתפלל שם, אבל צריך להתפלל. יש לי עניין. עושר עד זה לא קשרות. עושר עד זה עסק. ראש הרד זה מסחר, ראש הרד מוכר לך דברים שבקושי מותר לאכול אותם. אתה קונה בראש הרד, אז מה אם בעל הבית הזה כבר ידיד? הוא קונה חיים כשרות, אז זה רק תסתכל. לכן אני יכול להגיד לך, אתה קונה, אתה רואה, אני רואה עומד בראש הרד, שאתה אומר, תשמע, יש איזה גבינות מאוד מאוד בזול, אבל בואי נלך לראות, באמצע, אתה יודע, שרוצים למכור הרבה, שמים את זה באמצע המעבר, את המאכל, כן? ועד ציבור הולך רואה. גבינות מחוץ לארץ, גבינה צהובה. איזה כשרות? זה אני אגיד, משולש קייק, משולש. עם קיי בפנים, כתוב הרב רלב"ג. זה כשרות שבחוץ לארץ לא אוכלים. רק המקילים, המקילים, המקילים אוכלים, אבל מי שטיפה, טיפה, טיפה אכפת לו, לא אוכל את הכשרות הזה. וזה עומד באמצע אושר עד, לא אושר עד פה, ואני יודע איך אתה קונה אושר עד, באשקלון. מה אתה יודע? באשקלון, בירושלים, בציבור החרדי. הם לא יודעים את זה? הציבור החרדי לא יודע את זה. אתה ידעת עד היום משהו בקשרות? אני לא יודע, אני יודע שזה קשר. מה זה קשר? נכון, אין לי טעם אליך, לכן אני נמצא פה להגיד לך שהגבינה הצהובה הזו בחוץ לארץ לא אוכלים. רק מה זה היה, אם הוא הולך פה גבינה צהובה 10 שקל, נגמר, הוא מכר את זה ב-3 שקל, לא תקנה? תקנה, זה הכל, ואסור לקנות את זה. מה נעשה? הוציאו נקניקיות. עכשיו זה לא, אתה נכנס, מה? הוציאו נקניקיות בארצות הברית של הקיי האלה, הם היו טרפות בכלל. יש קיי רפורמי, יש רפורמי. שוחד שהיה שם בפנים, אני רפורשת אותו אישית, הוא אמר שזה טרף. לא, לא קשה, טרף. שוב פעם, בוא, זה קצת קיצוני מאוד, כן? לא מה שהקנה שהוא בא לא קשרה, אני רק אומר שאל תחשוב שזה מה שאתה קונה בראש שלך זה קשה, אין לי טענות אליך. אין לי טענות, חס וחלילה אחד שלום, אתה לא צריך לדעת. אתה לא צריך לדעת. אל תתייחס לכל דבר, אבל את הבעיות אנחנו יודעים. לא, לא, אם אתה רוצה לקנות, רק שנייה, אם אתה רוצה לקנות חולצה טובה, כן? בגלל שראש אחד מוכר אתה תקנה את זה? אז תפתח את החולצה אלף פעמים ותתקן כמה ותתקן עוד פעם תתקן, כן, אבל יש לנו לבדוק בעיניים, פה אנחנו לא יכולים לבדוק כלום. למה? גבינה צהובה, אתה לא רואה? מה אני רואה? גבינה צהובה, אתה רואה את הכשרות, איפה אתה יודע? אז מה, הוא שואל, מה אפשר לסמוך? חכה רגע, חכה עוד לא אמרת. זה לא בטל ב-60 כל הסיפור הזה. הכל בטל, הכל בטל חוץ מהכסף. זה בטל הכל. זה בטל הכל. זה בטל הכל. זה בטל הכל. מה עם כמה דבר? אבל זה כבר... אבל מה, תשמע, חגיד, תשמע. היום, אם לא מבטא, אלא יש לנו מקום קשר שחולה איתך במשחק. יש מושג, עליו כמה. מי שרוצה את ההשגחה שלו. Yeah.
כשאתם נכנסים למסעדה, אתה רואה שלצפון אתה נכנס? תודה קשרות. אתה צודק? כן. תודה קשרות, כל אחד לפי מה שהוא שומע. שאלת פעם על משגיח? למה לא? למה לא? מה עשינו? סליחה רגע, אתה נכנס למסעדה. שאלת פעם על משגיח, על מה, על מי, רגע, על מי אתה סומך? על בעל המסעדה? על מי אתה סומך? שאלת פעם איפה הוא? יש עליו מספר טלפון, כל מה מספר טלפון יש לו עכשיו, הוא נמצא ב-15 מסעדות אחרות, אני שואל אותך, שאלתי פעם על משגיח. אני מתקשר אליו, ושואל אותו לגבי המסעדה הספציפית הזאת. ראית אותו בשטח? יש מקומות שכן, יש מקומות שלא. אני לא יודע, ראיתי את הנכנס למסעדה, אני הולך לצאת את חבר'ה. אם זה מאדרים, הוא שם כל הזמן. מי? הנאמן כשרות. מי? הנאמן כשרות, לא משגיח. אני לא יודע מה הוא, הוא הבן אדם שרשום בתעודה, הוא הבן אדם שנמצא שם. אף אחד לא יש שם כל היום, אתה יודע למה? כי לבעל המסעדה אין לי 25 שקל בחודש שלם. שטויות. מביא נאמן כשרות? הנאמן כשרות הזה... או מלצם, או משוטף כלים, או טבח, או קופאי, או משהו כזה, כן? הכל, הוא צריך להשגיח. לא. זה עובדים על הציבור, באמת. לא משגיח. לא, איפה שיש בדץ, אמורה להיות השגחה... שוב פעם, שיש עדה חרדית אפילו. בזה אני ראיתי פעם, אני אספר לכם סיפור. הייתי פעם, אתם מכירים את ירושלים, אתם מכירים לכל הפחות, חוץ מברכיה? יצאתם פעם מהגבולות פה, יש שוברים מה זה. 2,000 אמה לפה, 2,000 אמה לשם. יש אולם שנקרא אולם בית ישראל. אולם מפואר. ראיתי מה שם באירוע בשבת. האולם הזה, האירוע היה שבת חתן, אתם יודעים. אתם קוראים לזה אוף אוף. לא יודע למה, ככה זה נקרא. אולי יש שזורקים לו אוף אוף אוף, זורקים סוכריות על החתן, לא יודע למה זה נקרא. קיצור, פתחו שם אולם חדש ליד האולם הישן שזה היה, שזה, פתחו משהו מפואר, ראה אותי ראש המלצרים הרב אורשטיין, בוא תראה את העולם שבנינו, אומר, עזוב אותי, עזוב אותי, תן לכל בשקט. למה, כשאנחנו מתחילים לראות, כבר אתה מתחיל לפקפק. אומר, בוא, בוא, אתה חייב, חייב לראות, חייב לראות. אני ראיתי שהוא כל כך רוצה, ואנחנו מתחילים הרבה זמן, בוא אני עושה סיבוב, ראיתי מטבח ארוך, חדש, יפה, מסודר, נמצא החוצה, הוא אומר לי, נו, מה אתה אומר? אז אמרתי, בסדר, יפה מאוד, כן, יש שם מחמד גדול, יש שם תנורים, מה אתה חושב במטבח? מה? בתזמורת? בסדר גמור. למחרת בבוקר, חוזרים מהתפילה, אתם זה היה בליל שבת, בלילה, חוזרים מהתפילה, ואני תמיד אומר, תלמידי חכמים, רגלם משכות אותם לבית המדרש, ככה אומרים חז"ל. אותנו, רגלינו משכות אותנו למטבח, נרצה או לא נרצה, כן? ככה בלי שנרצה אנחנו נכנסים. אני נכנס למטבח, יש שם שני תאילנדים ושני ישראלים. יושבים ואוכלים. לא נורא. מה אוכלים בשבת בדרך כלל? מה אוכלים? צ'ון. חמין, צ'ון. איפה? איפה הדברים הטובים נמצאים בחמין בדרך כלל? זה מטה, אתם יודעים, ככה. יש מושג שנקרא מייגיס, אתם יודעים מה זה מייגיס, הגסת. זה שולחן ערוך, זה בעיה, הספרדים פחות בעיה, זה נקרא שאסור להגיס. כי מה שהיה למטה הוא מבושל יותר, מה שאתה מעלה, אתה מוריד, מה שהיה למעלה ולמטה. זה בעיה, בעיה הלכתית שלא עושה את האוכל, אבל זה בעיה. לא נורא, כי אין משגיח. אני הולך הלאה, אני רואה פלטה. על הפלטה יש סיר, גם אתמול ראיתי את זה. אבל אמרתי, רגע, רגע, עד כמה שזכור לי, ברוב שאנשים לא מאמינים, תמיד אמרתי למישהו, אם אתה רוצה שלא יגנבו לך את הכסף, שים את זה על השולחן, כי תמיד הגנבים בודקים מתחת לשולחן. הם לא מתארים לעצמם ששם את הכסף על השמונה. אמרתי לעצמי, בואי נה, זה לא... הסיר נהיה יותר גדול. אני מרים את המכסה, מלא רותם. אתמול היה בטוח שזה כבר אתמול ראיתי חץ. אבל גם כן לא הייתי בטוח, זה לא דבר פשוט. מה שאני חיזק את מה שאני חושב, יש במסעדות גדולות, יש עגלת תבלינים, אתם יודעים מה זה? פעם יש שקיות של תבלינים, נכון? שקיות של... היום יש 20-30 סוגי תבלינים, לא רק... אז פעם לוקחים את השקית, הולכים, שופכים, ומחזירים את זה בחזרה למקום. היום יש עגלה, ששמים קערות כאלה, מלא קערות כאלה יותר גדולות, שמים בפנים את התבלין, והעגלה נוסעת ממקום למקום. עומד ליד הפלטה, עומד עגלה של תבלינים.
מה פירוש? שתמיד. טוב, עדיין לא בטוח, זה לא פשוט. אמרתי, אני ניגש למשה הזה שאתמול אמר לי, בוא תיכנס למטבח. אני בא אליו, אני אומר ככה, מסיח לפי תומו, אתם יודעים, יש מושג, מסיח לפי תומו. אמרתי לו, משה, את הרוטב הזה אתה לא מגיש. מה הוא היה צריך להגיד לי? למה, נכון? הוא אומר לי, לא, אני חייב להגיש. תשמע, זה לא בדיוק בשביל אחרי, התחיל להתבלבל לגמגן את זה, אמרתי, תשמע, אף אחד לא צריך את הרוטב הזה, זה עזוב שטויות, אבל כולם יאכלו עם הדברים האחרים. אם תגיש את הרוטב הזה, אתה חושב בכוח להגיש את זה, גם את הדגים לא יאכלו. אומר, תעשה דבר, אמרתי, שום דבר, שום כלום, אתה לא מגיש. לפני שבת התקשרתי את מישהו בעדה החרדית, לא אמרתי לו איפה זה, אבל הוא גילה לבד, ונהיה בלגן. מה נהיה בלגן? פיתרו את הזה, הלכתי לעדה החרדית, אמרתי להם, אני צריך לבוא, אספר לכם מה קורה אצלכם. זה כבר עדה חרדית, שכולם סומכים, נכון? זה לא שם שם. גם שמה, אתם יודעים למה? איך אמר לי מישהו בסוד? כי אם עשינו משגיח, זה עולה כסף. אז אם עולה כסף, אז כמה יכול הקייטרינג לשלם? לא הרבה, נכון? לא יכול לשלם הרבה. אז יורידו מהאגרה של התשלום, מה שהם שומעים של הכשרות. אז זה לא פשוט. לפני... וכמה שנים, קצת נדרשה באיזה בית מלון בקיץ, שהיו שם הרבה אנשים חשובים. אמר ההרצאה, הדרשה, אמרתי, נעבור דרך המטבח. נעבור דרך המטבח, הלוך חזור, אני מתקשר לרב המקומי, אומר, שמע, לא מריח. מה אתה אומר? לא יודע, נראה לי שצריך הרבה שיפורים במדבר. אמרת בשתי דקות הייתי, אבל לא אמרתי מה, לא מריח. אתה יודע, סירחון מריחים גם כן אחד שאין לו חוש ריח טוב. הוא אומר, טוב, זה היה בחודש אב, בין הזמנים, אתם יודעים מה, זה אחרי תשעה באב. בסביבות חנוכה, מתקשר אליי העוזר שלו, אומר, תעשה דבר, בואו, שם סיפור ישן מאוד. אומר, תעשה דבר, אנחנו גם כן מריחים. אבל לא מוצאים את הנבלה, יש סירחון, רק לא מוצאים, בוא תמצא, בוא תחפש לנו. נסעתי. זה היה בזכרון יעקב. התחלנו לטייל במטבח, לא משנה מה היה באמצע, מה מצאנו, התחלנו לטייל במטבח. פעם, אתם ראיתם פעם מקרר מסחרי? דלת כזו באהבה גדולה, נכון? פעם הדלת הייתה מקרש. עץ כזה רובי, פותחים אותו כמו שפותחים איזה דלת של טאק, כן? נכון? בסדר. אחד בפנים, מטבח חלבי, מקרר חלבי, אני רואה במקרר, עומדים חמאה, חבילות חמאה. אני שואל את השם, תגיד לי, מה החמאה הזאת? אני עושה עוגות חמאה, אני עושה את זה וזה, אמרת, מה אתה אנג'ל, ברמן? מה אתה, זה, כמה צריך פה עוגות חמאה? לא, אני קונה פעם בחודש. אמרתי, פתח את המחשב. אתם תחשב, הוא קונה כל שבוע. לא, רבותיי, זה היה בערך בסביבות 8 בערב. בשתיים בלילה הוא הודע שאת הרוטב של הבשר היה עושה מחמאה. המשגיח לא תפס, כי אז היה, אתם יודעים מה זה מחמאה? יש מגרינה וגם מחמאה. פרווה, נקרא מחמאה. אז הוא היה עושה איזה משהו, עוטף את החמאה במחמאה, כאילו עושה את זה. בלילה הוא הודע, שתיים בלילה, ערבים. את הרוטב של... עכשיו מה? להגדיל תורה או להדירה, את הגפיל טבעי שאוכלים אשכנזים היה מגביל את החלה בחלב. כנראה יותר טעים. ואז באמת אנשים אמרו, לא מבין, האוכל פה משהו מיוחד.
לחזור למקום הזה, מה שאני מוכן. זה הסיפור ישן. למה אני אומר את כל זה? אדם שוגג, אדם סומך על כשרות, אדם סומך על מישהו, אדם לא יודע, לא מבין, הוא אוכל, כל טוב יותר. אבל כשאתה אוכל משהו, זה עוד לא דיברתי איתכם אפילו, איך אומרים? 5% מה שאני צריך לדבר. אבל איך אמרת, לא לבית התאבון לגמרי, כן, שעד התורה אני אבוא לך. כשאתה אוכל משהו, אל תחשוב ששני אוכל לא קשה. אתה תמשיך לאכול מה שאכלת. תמשיך לקנות מה שקנית. אם שמעת משהו, מה שאני אומר, והפנמת משהו, ואתה רוצה להיזהר, תמיד להיזהר, לא נורא. צריך להיזהר בדרכים היום, צריך להיזהר ברפואה היום, צריך להיזהר מה שאוכלים, צריך להיזהר מה שיוצא מהפה, לא רק מה שנכנס לפה, כן? צריך הרבה הרבה דברים להיזהר. אם שמעת משהו, מה שאמרת היום, זה מועיל, אנא מיכה עליו, מה שנקרא. כן, אם אתה רוצה פעם הבאה, זה יכול להיות, אבל זה דין אחר לגמרי. כמו שאמרת, זה לא יכול... תאכל, לא נכון, תאכל מה שאכלת עד היום. תיזהר יותר, תשים נב יותר. לא לקנות בגלל שהוא אמר, בגלל שהרמתי טלפון למשגיח, המשגיח אמר לי שהכל בסדר גמור. אין דבר כזה, אני רוצה לראות משגיח פה נמצא בעד הזה. אני רוצה לראות שהמשגיח... אתה אומר לי שגם הבדצים לא בסדר. יש ויש. אני רוצה שהמשגיח יהיה במקום, אם זה מסעדה, בשרית, כן? ולא מעט דברים אסור בכלל להיכנס. אסור בכלל להסתכל ולא מעט דברים, כן? מה הבעיה? הבעיה היא לא הבשר. הבעיה היא לא הבשר. לא הבשר הבעיה. או הדגים והחלה. איך מנקים את החסה שם? איך מנקים את הירקות האלה? תולעים זה 5 לאווים, 5 חזירים. 5 חזירים. שהוא צריך כמויות לנקות. יודע מזה? גוש קטיף. גוש קטיף. אם גוש קטיף צריך לשטוף כמו שצריך. שטוף. גוש קטיף צריך כמו שצריך. מי שוטף? אתה יודע מה זה לשטוף? חסה לא שוספים איך אפשר לשטוף? איך? לא, איך לשטוף? 3 דקות במי סבון. שפשף טוב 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 עם היד, לא רק לנענע ולהוציא את החול. לא רק זה. יש פטרוזיליה, אתה יודע מה? יותר מדי אני אגיד לך? אתה יודע כמה עולה חסה רגיל וכמה עולה חסה גוש קטיף? מה ההבדל? אתה יודע, נכון? הבדל גדול. אתה יודע מה הטעם, מה ההבדל בטעם? מה ההבדל בכמות? מה ההבדל בכרוב הגדול הזה שזה רגיל? בכרוב קטן של גוש קטיף? מה עובר בעל מסעדה? תלוי מי המשגיח במקום. נכון, תלוי מי המשגיח במקום. אז אני אומר, תיזהר. אתה סומך על התעודה, עליהם הגיהנום, זה נכון. אבל אם אתה רוצה קצת להיזהר מהדברים האלה, אז תיזהר. שמור על נפשך, זה שאני אומר, אני לא אומר שום דבר. רק אל תחשוב לרגע אחד ששני אוכל לא כשר. שהאשכנזי לחשוב על הספרדי, והספרדי לחשוב על אשכנזי, ואתם אוכלים ככה ואתם אוכלים ככה. אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה בעולם, כן? רק מה, לא לאכול באופן חופשי, ללכת לבית מלון, ים המלח, באילת, מה היינו, הבטיחו לנו, שיעשו ככה, יעשו ככה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. מצב לא ברור לחלוטין שזה לא בסדר. במקומות שהזכרתי לכם, אפילו בירושלים, לא מהדרין, או בתל אביב לא מהדרין, או כמובן כאלה, כן? מהדרין, אז יש איזשהו אבא מנה, יש איזשהו דרך שיכול להיות שבסדר גמור, כן? אבל מעבר לזה, השם יעזור, אל תחשוב, זה מה שאני אומר עכשיו, עד עכשיו מה שהספקתי להגיד, כן? ברגע אחד, אל תחשבו... לא, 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 אתה יבוא עכשיו, אני צריך לבוא למקום אחר. א', לא, אם אתה היית יודע מה שאני יודע, אז אני הייתה שלך הייתה הכי טובה בעולם, כן? הייתה ככה, נראה צעיר, זה... אני לא הייתה אוכל כלום אם אתה מייבט את הערות, אבל אני פתח את הבא הביתה, תראה את הערות שצריך לך, אבל... בעזרת השם, כן? עזוב, תמשיך לכל מה שאכלת. אל תחשוב שאכלת לא קשה, זה מה שאני אומר. טוב, אתה יודע, מה שאני יודע, זה יכול לקחת 10 פעמים לבוא לפה. אבל מספיק מה שאמרת עד עכשיו, ולא שמעתם כלום עד. מה עם כבד אבז? כבד אבז זה מחלוקת גדולה, כן? אבל מה זה כבד אבז? כבד אבז זה אבז מפותם. אבז מפותם בזמנו בבשת. כאילו מכניסים לו כל היום אוכל. בזמנו הכניס את זה עם פלסטיקים כאלה, או המכונה, שהיה פוגע בבשת, כן? פוגע בבשת, שאלה של טריפה. אז לכן אמרו שכבד אבז אי אפשר לאכול. אף על פי שבהונגריה, החרדים ביותר אכלו את הכבד אבז. היה נקרא אבז מפותם, אכלו את הכבד אבז. אבל רוב הציבור לא קיבל את זה. רוב הציבור לא אוכל כבד אבז בגלל החשש. חשש, אולי זה טרף. מה היום? היום כבר שוחטים, אין אבז בארץ. היום שוחטים רק בהונגריה. יש, הממשלה אסרה כדי צער בעלי חיים, כן?
שחלק כבד מתנפח. למה כבד מתנפח? מזה שהם מפתמים כל הזמן, צער בעלי חיים כל היום, נותנים לו לאכול לשתות, לאכול לשתות כל היום, כל היום. מפתמים אותו. מפתמים אותו, ואז כבד מתנפח. כאשר, אומרים שהיום זה פה עושים את זה עם מכונה, עם רמרה, זה לא פוגע, כן, זה לא פוגע. איך אומרים, כל אחד יפי אם הוא מצליח את הכבד הבא, כן? אני, בתור אדם שעושה כשר הרבה שנים, אין אוכל בעולם, אין אוכל בעולם, כשר שלא אכלתי, לא בשביל שאכלתי, אכלתי בשביל לדעת מה אני אוכל. וזה ידוע שאני יודע כל דבר איך קוראים לו, וכל דבר איך עושים אותו, וכל דבר מה הטעם שלו, כדי להיות בעניינים. אני אכלתי פעם גם כבד הבאז, כן? אחד, אתה יודע, אחרי שיצלו אותו כמובן, כן? שהכשירו אותו, גם לא פשוט להכשיר אותו. עד כבד הבאז, אני לא יודע מה הגדולה. כבד הבאז אתה יכול לאכול רק קצת, כבד דוב אתה יכול לאכול 10 חתיכות. קודם כבד הבאז קצת, אתה מתחיל לחנק. זהו, זה היה מספיק. זה היה מספיק. עכשיו שאני לא אכלתי את הכבד הבאז. השאלה אם השתנה התוכנית. בינתיים לא, חכה, לאט לאט משנים את זה. חכה, בינתיים לא. מוריי ורבותיי. אתם יודעים? יש פה אברכים? יש. אברך היה מביא לכולל, היה מביא תמיד שקית חלב. היה מביא שקית חלב. למה? כן, יושב לומד כל היום, אשתו הייתה אומרת לו, בוא, תשתה משהו. ותמיד יש מקרר, תמיד יש מקררים בכוללים. היום, ברוך השם, גם זה לא חסר. הוא בא לקחת חלב, לשים בכוס קפה, רבע הלך לו. כתב הזה, לא תגנוב, לא תגזור, לא תחמוד. הוא בא בהפסקה השנייה לעשות כוס קפה, עוד רבע הלך. בא לחברותא שלו, אומר לו, מוישה, מה אנחנו עושים? מה, אני כל יום אני אגב, קטע לי פשוט הרגל, מה מקבל אברך כבר? הוא אומר, יש לי רעיון שלך, תכתוב, חלב אקום. הלך, כתב על החלב, חלב אקום. הוא בא, רואה אף אחד לא נגע. חוזר בחזרה לסטנדר שלו, רואה פתק. לא מוכר לך שרשמת אותי כמה ימים בחלב אקום. זה חשוב, זה בדיחה, ולפעמים אנשים לא יודעים, עוזבים את הטפל, עוזבים את העיקר ולוקחים את הטפל. ברור, מתי תהיו בריאים, שיהיה מועדים לשמחה, אתה לא יודע מה עושה. תאכל מה שאכלת עד עכשיו, אל תחשוב ששני אוכל לא קשה. רפי, מי שמשך? זה לא קשור. תאכל מה שאכלת. אני צריך לשמוע את האמת. מי? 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 מ